היום, אני רק כמה מילים אגיד על החופש, על בין הזמן. בין הזמן, חופש, אין ליהודי חופש. היהודי הוא עבד השם ועבד שמהרגע שנולד עד הרגע שגמר לנשול. מתי אדם נקרא חופשי? במתים חופשי כמו חללים. כיוון שנעשה אדם מת, נעשה חופשי מן המצוות. אין מושג חופש אצל עם ישראל. עם ישראל יש נופש או מנוחה. כתוב אצל יששכר, וירא מנוחה כי טוב ואת הארץ כנעימה, ויעד שכמו לסבול, לסבול עוד תורה. מנוחה כן, חופש לא, מנוחה כן. ברוך בן נריה היה תלמידו של ירמיהו הנביא והיה מוכן לנבואה, רק הדור לא היה ראוי. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, מנוחה לא מצאתי. רואים שמנוחה יכולה להביא אפילו לרוח הקודש. גם שבת אנחנו לא מפסיקים, אלא לעשות את השבת. אנחנו אומרים, שבת זה לעשות אותה. לא להפסיק מהעשייה, אלא יש עשייה אחרת, עשייה רוחנית. בין הזמן אם זה לא דבר פשוט. מספרים בשם הרב אברנסקי, זכר צדיק לברכה, שהיה אומר, כשמגיע בין הזמן הוא פוחד מאוד. אין את הזכות התורה שמגינה על עם ישראל. חז"ל אמרו לנו שהתורה מצילה ומגינה על עם ישראל. וזה חשוב מאוד לדעת, כשמתרפא לימוד התורה, נחלש הזכות של עם ישראל. כי זכות של עם ישראל זה לימוד התורה. רבותינו מספרים במסכת, בהקדמה למדרש איכה, שרב יהודה הנשיאה רצה לחזק את לימוד התורה. איך הוא חזק את זה? שלח את הרבי ורבסי בערי ישראל. הם היו באים לראשי הערים, ושואלים אותם איפה סידורי הביטחון. בעיית הביטחון כנראה הייתה בעיה לא רק בימינו, אלא אנחנו יודעים לאורך כל הגלות גם כן הייתה בעיית הביטחון. שאלו אותם איך סידורי הביטחון, והיו מביאים רשי סנטרה, רשי מטרתה, היו מביאים שם את הממונים על הביטחון, וכשהם היו נכנסים היו חוטפים מקלחת צוננת. הללו לא שומרי העיר, אלא מחריבי העיר. זה צריך להבין גם כן, נטפל לידת העולם. בוודאי צריך לעשות השתדלות. מה שאדם צריך לעשות בדרך הטבע, אדם חייב לעשות השתדלות, אבל כנראה הם הביאו להם ככה, אם אדם סומך רק על זה, הם אמרו לו, אם השם לא ישמור עיר שהפסקת שומר, אז הוא שאל, אז מה השמירה האמיתית? אמרו לו, מה זה השמירה האמיתית? השמירה האמיתית זה, תביא את הסופרים והמשנים, זאת אומרת, מלמדי התינוקות ומגידי השיעורים של עם ישראל, כי עם ישראל בנוי על התורה, זה זכות קיום העולם כולו, ובמיוחד של עם ישראל. השם עוז למו ייתן, השם יברך לבוא בשלום, כשיש תורה. אז כשיש חולשה של תורה, אז אמרו שהרב אברנסקי היה מודאג בבין הזמן. לעומת זאת, אני באתי פעם אל הרב שך. הייתי פעם משגר בישיבה, ועשיתי חשבון שאם בין הזמן, אם יתחיל יום אחד יותר מאוחר, זאת אומרת, לא ביום שישי, אלא ביום ראשון, אם עוד ילמדו, אז השבוע הקודם תמיד הבחורים מתארגנים לקראת שבת האחרונה. אז אמרנו להאריך את בין הזמן לבעוד יום, שזה ביום ראשון עד סוף הזמן. לא בשבת, אלא ביום ראשון. נסעתי על הרב שך באופן מיוחד לבקש ממנו שיאריך בעוד יום אחד את הזמן. הוא לא הסכים. בין הזמנים זה גם זמן חשוב. ואנחנו נסביר קצת את החשיבות של בין הזמנים. מה החשיבות של בין הזמנים? אנחנו רואים שצריך הפסקות. כתוב בפרשת ויקרא, ויקרא השם אל משה, אומר רש"י שהקדוש ברוך הוא היה קורא למשה לכל פרשה ופרשה הייתה קריאה מיוחדת, יכול אפילו להפסקות? הוא אומר לו, רק אל הדיבור היה, ולא להפסקות. אומר רש"י, מה ההפסקות היו משמשות? מה ההפסקות היו משמשות? אומר רש"י להתבונן. ומה משה, שלמד מהקדוש ברוך הוא היה צריך הפסקה כדי להתבונן? הלומד מן העדיות על אחת כמה וכמה. צריך את ההפסקה. אנחנו נסביר גם כן למה צריך את ההפסקה. אנחנו רואים, עם ישראל נמשל ללבנה. יש חושך ויש אור, יש לבנה במלואה ויש שהלבנה נעלמת לגמרי. ככה יש גם תקופות בחיי האדם. לכן יש גם לילה ויום. איך אומר הצודק, למה צריך את הלילה? הלילה נחוץ לעשות הפסקה. אם אדם רוצה להתחיל דף חדש בחיים, הוא היה במצב של ירידה, רוצה לעשות שינוי, רוצה להתחדש. מה הדרך?
ללכת לישון, הלילה, הוא מפסיק את היום, כל יום זה יחידה בפני עצמה, אפשר ומאפשר לנו התחלה חדשה. גם ככה, בין הזמנים, מאפשר התחלה חדשה של זמן חדש, כי הרבה פעמים כבר בסוף הזמן יש קצת רפיון, באופן טבעי, אדם מתרפא, אז יש הפסקה, מתחילים דף חדש, בזמן חדש, דף חדש. זה גם עוזר דבר בדוק ומנוסה, שאפילו באמצע הזמן מתחילים מסכת חדשה, יש התלהבות חדשה, אדם צריך מדי פעם התחדשות. בין הזמנים מאפשר לאדם התחדשות, כמו כל בוקר חדש מאפשר לבן אדם התחדשות, ככה בין הזמנים מאפשר לזמן חדש התחדשות שאדם זקוק לה. עוד יותר, אדם זקוק גם למנוחה. כתוב במשנה, אלה שהדברים שהתורה נקנית בהם במיעוט שיחה, במיעוט דרך ארץ, מסביר החידה, כנראה שגם הגר"א לומד ככה, מיעוט שיחה זה לא רק למעט בצורה שזה בא לומר שלילי, פחות לדבר, אלא גם בצורה חיובית. מיעוט שיחה אדם צריך גם לדבר, ככה הוא רוכש קשרים עם החברה, ככה הוא מקבל אינפורמציה, מה שלא יכול להשיג בעצמו, אדם צריך לקבל את האינפורמציה שנמצאת בעולם, כל מיני דברים שקיימים. מיעוט שיחה זה גם חיובי, צריך את המיעוט שיחה, גם החופש נחוץ לבן אדם, כאילו להתרענן. אבל הנקודה האמיתית של בין הזמנים, מה שאני חושב שזה, יש בבין הזמנים, אתם שימו לב למילה, בין הזמנים, לא שזה לא זמן, אלא זה זמן מיוחד, שהוא זמן שמחבר בין שני הזמנים. יש כאלה שמשתמשים בין הזמנים לחזור על מה שלמדו בזמן הקודם, יש כאלה שמשתמשים בין הזמנים להתכונן, להכין את החומר של הזמן הבא, אבל אני חושב שיש כאן נקודה חדשה, שזה חשוב מאוד לדעת מהי המשמעות של בין הזמנים. המשמעות של בין הזמנים זה נושא מאוד חשוב, והוא, מהו הבין הזמנים? בין הזמנים הוא דבר כזה, אדם שנמצא במסגרת לא יודע לבחון את עצמו מה באמת המעמד שלו האמיתי של האדם. המסגרת לוחצת, המסגרת דוחפת, החברה משפיעה על הבן אדם. אדם זורם עם זרימת החברה, המסגרת הקופה עליו את הלקום בזמן התפילה, ללמוד. הוא לא רוצה לשבור את המסגרת, הוא אדם יפה, רציני, מתנהג כמו שצריך, אז המסגרת סוגרת אותו, שומרת עליו ומכוונת אותו. מתי אדם יודע איפה הוא עומד בעולם? שהוא בלי מסגרת, אין מי שיעמוד על הראש שלו, לא חייב לקום לתפילה בישיבה, הוא יכול לקום מתי שהוא רוצה, הוא בכל זאת יודע שיש זמן קריאת שמע, הוא צריך לדעת שכל יום צריך גם ללמוד, גם כשהוא הולך לטיולים הוא צריך לדעת ולשמוע אותם מאוד לנפשותיכם. יהודי לא סתם נכנס לסכנות, אלא הוא צריך להיות שזה תהיה מנוחה, לא חלילה סיכון. הוא גם יודע שכשהוא יוצא לרחוב מסתכלים עליו בסופית מגדלת כל מה שהוא יעשה, ואם הוא לא מתנהג קשורה, למשל אדם בא מאוחר להתפלל בקרב בעלי בתים שהם קמים לעבודה מוקדם, הם לא יודעים מה זה בין הזמן, הם יודעים שבחור ישיבה שמגיע בשמונה לתפילה במקום לבוא בזמן קריאת שמע לפחות שבע, הוא בא בשמונה, או חלילה אם זה בא בתשע בבין הזמנים, ראיתי שיש מניין קבוע בבין הזמנים בתשע, זה ממש מצייר אותי, זה טעות מאוד מוחלטת. טוב, לפחות זה קבוצה של בחורי ישיבה שהם נופשים לעצמם, אבל אם הם באים לתוך הציבור הכללי, הציבור הכללי לא מבין, הוא רואה שבן תורה בא מאוחר, אז זה עושה אצלו קלקול גדול. אם בגלל שהוא מותר ביקורת על בני תורה, אם בגלל שכמו שאמר רבי ישראל מסלנט, שבשעה שיהודי נחלש קצת בלימודו, אז בפריז מחללים שבת. למה? כשבן תורה נחלש בלימודו, אז הרב, שהוא עסוק עם צורכי ציבור, מרשה לעצמו עוד פחות ללמוד, אבל הבית של הרב כבר מרשה לעצמו עוד יותר כולם, זה מין אפק של דומינו. עד שבפריז, ששם היהדות היא חלשה יותר, זה מגיע לחילול שבת. לכן חשוב מאוד שאדם ידע שהתפקיד שלנו זה לקדש שם שמיים ולהיזהר מכל חילול השם. כל התנהגות לא נכונה, במיוחד אם אדם נמצא בקרב חילונים, ושם יכול להיות כישלונות שאדם מתנהג לא יפה, אפילו אם חלילה זה קורה גם בציבור, בתוך ציבור תורני, זה נזק, זה מחטיא את הרבים בגלל ההתנהגות לא נכונה. אבל כל שכן וכל שכן, שאדם נכנס בחברה לא יהודית אמיתית והיא מסתכלת על הבן תורה,
אם בית התורה לא מתנהג כראוי, אוי ואבוי, זה חילול השם שאין לזה כפרה, אפילו לא תשובה ולא יום כיפור ולא ייסורים מכפרים, רק יום עבד לא מכפר. לכן חשוב מאוד שנעשה חשבון כמה נקודות יש. כשאדם יוצא לטיולים, צריך לדעת לא להסתכן, גם אם נוסע בטרמפים, זה סכנת חיים, אי אפשר לדעת מי האוסף אותו. גם יש סכנה רוחנית, זה לא רק סכנה גשמית, אלא גם סכנה רוחנית מאוד. נפגש עם כל מיני אנשים לא ראויים בצורה כזאת, אז מי יודע את הנזק הוא עושה לעצמו. אז נזכור, צריך להשקיע אותו לשמור על עצמנו, על החיים שלנו. כי הרבה פעמים, אני יודע, יש הרבה יהודים שקשה, הם מגיע בין הזמן, הם מתפללים כל הזמן שבין הזמן יבוא בשלום. המון קורבנות היו, טבעו בים, באסונות אחרים, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, בן תורה, תיזהר, זה לא המקום שלך, הבילויים המקובלים בחברה אחרת. לכן לבן תורה יש בילויים אחרים. אנחנו לא משלמים את הטיולים, אם הם נעשים בצורה נכונה, שלא כמו סכנה, לא סכנה גשמית ולא סכנה רוחנית, אדם מתעברר, צריך להתעברר, וזה טוב לאדם ש... אבל יש לבין הזמן עם שני משמעויות חשובות מאוד. לדעת לבחון את עצמך, איך אתה תתנהג בין הזמן עם זו הוכחה, איפה אתה נמצא בעולם של הקדוש ברוך הוא. והישיבה זה לא ראיה, בישיבה אתה ילד טוב, אתה גם נסחף על ידי החברה, אתה נסחף על ידי הזרם, אבל כשאתה לעצמך, הגלות של היהודי, אברהם העברי, בשעה שהוא נמצא לבדו, כל העולם מעבר אחד, הוא נמצא בעבר אחר, בין הזמן היא מאפשר לנו לקחת את עצמנו בידיים ולבחון את עצמנו לאן הגענו. זה דבר אחד. דבר שני, עצם הדבר שאדם נמצא ללא מסגרת, זה לחנך אותו לדעת איך נהיה בחיים. זאת אומרת, אפשר להתחיל פה עם התרגולת, הרי לא כל החיים שלנו נשאר בישיבה, נהיה תחת מסגרת של כולל ישיבה, אדם צריך למצוא לפלס את עצמו דרך, כל מיני מקומות אדם ימצא בחיים. המסגרת של בין הזמנים היא הזדמנות מצוינת לבן אדם להתחיל לסלול את דרכו בעבודת השם, בלי מסגרת חיצונית ובלי כפייה של משגיח או של ראש ישיבה, אלא רק הוא והקדוש ברוך הוא בעצמו. לכן חשוב מאוד בין הזמנים. בין הזמנים זו הזדמנות של האדם. עכשיו אתן כמה עצות פשוטות לבן אדם. המסגרת שאדם לומד במסכת קבועה, כל היום את אותה מסכת, היא גם גורמת לאדם מין שגרה מסוימת. בין הזמנים זו הזדמנות מצוינת, ממש ההזדמנות מצוינת בין הזמנים, להיכנס לספריות של הישיבה, להכיר כל מיני ספרות של שאלות ותשובות, כמו אקוס מויש של לראות את השאלות המודרניות שבאים לעולם, לקחת את הספרי מחשבה שבמשך איזו שנה לא יכול ללמוד תנ"ך, היסטוריה יהודית כמו הספר של הרב אייזק הלוי, דורות הראשונים, להכיר את ההיסטוריה של עם ישראל. זו הזדמנות מצוינת לבן אדם, שאדם יכיר הרבה הרבה דברים שככה בישיבה לא עוסק בהם. מעט מאוד הלכות אנחנו לומדים בישיבה במשך השנה. זו הזדמנות מצוינת לעבור על ספרי הלכה של ימינו. אפילו לא בושה לעבור על כל הקיצור שולחן ערוך בין הזמנים. זה ייתן המון יסודות לבן אדם לדעת איפה השאלות שצריך ללמוד אותן ולברר אותן. או לוקחים ספרי שאלות ותשובות של ימינו, כמו שהזכרנו את העגלות משה. תנ"ך ללמוד, ספרי מדרשים, ספרי אגדה. יש לנו הרבה הרבה דברים שכל השנה כולה, בגלל הלחץ של הסדר, הישיבה, אנחנו לא נפנים בהם. ללמוד תנ"ך, ללמוד ספרי השקפה של עם ישראל. לקחת כוזרי ליד, להכיר את זה, את להכיר את האיקרים, להכיר את דרשות הר"ן, הרב אסתר, ויש לנו הרבה הרבה דברים שאדם יכול בין הזמנים לנצל את החיים שלו ללמוד אותם. לכן חשוב מאוד שנבין שבין הזמנים זה סדר, זה לא אי סדר. זה סדר מיוחד, סדר של עצמאות שאדם קובע את הדברים לעצמו. לכן הדבר הזה של בין הזמנים הוא עניין מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד חשוב, וחשוב תמיד לנצל אותו כהלכה.